אתם רוצים לשמוע משהו על גילוי אליהו? על גילוי אליהו שהיה לאבא, לרב, לצדיקים, לבן איש חי, לבבא סאלי, לאדמו"ר מחב"ד. רוצים לשמוע סיפורים כאלה? יש לי משהו טרף לספר לכם. על גילוי אליהו אחר, כך כתוב באידרא, בספר שכותב רבי שמעון בר יוחאי, יחד עם חבריו, הם מספרים על הדור שלנו. על הדור שלנו שבו נאמר, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני ביום השם הגדול והנורא. ואיך אליהו מתגלה? אז יש צדיקים שבאמת מתגלה עליהם בדמות, בצורה ובדמות. אבל לרוב העולם הוא מתגלה בלב, במחשבה, בתמירו, באורח שכל. ונסתר, אתה לא רואה אותו, אבל בא לך מחשבה בלב, בא לך התעוררות, בא לך רצון, נדמה לך זה שלך. אבל זה גם בא לחבר שלך, ובא לעוד אלפים, עשרות אלפים, מאות מיליונים, פתאום יש להם איזו התעוררות בלב. מאיפה זה בא? אומר הזוהר, זה אליהו הנביא שנוגע בליבו של כל אחד. תארו לעצמכם, במשך 2000 שנה זה לא קרה, פתאום מיליונים מתעוררים לעזוב את כל רכושם, לעלות לארץ ישראל. מאיפה זה בא? מאיפה זה מגיע? פתאום אנשים מתעוררים לבנות את ירושלים, אחרי שאלפי שנים, 2000 שנה הייתה שוממה, עזובה, מוחייה, חרפה. פתאום פח, פריחה מדהימה. מישהו נגע להם בלב? וישיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, פתאום הלב של אנשים שב. פתאום אנשים מתעוררים. שמע, דלקת נרות מתאים לי, תפילה במקווה מתאים לי, מזוזה מתאים לי. מאיפה זה בא? מאיפה זה מגיע? זה נגיעה של אליהו בלב, וישיב לב אבות על בנים. ולב בנים על אבותם, הוא נוגע בלב של כולנו. כן, לך, לך. לכולם יש גילוי אליהו. תכירו בזה. הוא לוקח אותנו למקומות הטובים. ברוך השם. עם ישראל, במאה השנים האחרונות, הולך למקומות הכי טובים. ועוד ילך למקומות היותר טובים. יראו עינינו וישמח ליבנו. אמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו. הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.